היי חברים, שלום לכולם. רציתי להדגים לכם כמה מקצבים מרוקאים, תחום שאני מתעסק בו כבר הרבה שנים, מוזיקה אתנית בכללי ומוזיקה מרוקאית בפרט, מכל מיני מקומות שונים. יש יותר את הכיוון של מוזיקה יהודית מרוקאית ויש את המוזיקה השבטית, כלומר שבטי הגנאווה ו הנווארה וכל מיני שבטים. יש הרבה שבטים הברברים, הרבה דברים שבטים ניידים שהם מוסלמים במרוקו, שהמוזיקה שלהם היא קצת שונה ממה שאנחנו בדרך כלל מכירים בישראל. אז רציתי להראות לכם קצת מזה וקצת מזה. סגנון של 2 על 3 בגדול, של חלוקה שם פנימית, שבדרך כלל אם נחשוב על זה כ-6 מיניות, אז מה שקורה זה שבדרך כלל השמינית החמישית היא זאת שמודגשת מתוך כל ה-6, ואז אנחנו מקבלים את ההרגשה הזאת. כנגד זה יש לנו את ההרגשה של ה-2 על 3. יש איזשהו לייטבק הזה שמצטרף לדבר הזה, בדרך כלל זה יותר אפיל של ה... של הגרוב עצמו, הוא לא באמת ישר, זה לא לגמרי. יש הרבה שמנגנים את זה ככה, לפעמים אפשר לשמוע את זה ככה, אבל בתכלס, במקור, זה קצת אחרת, יש את הפיל הזה כל הזמן. וזה מגיע, האמת היא, מהקרקבב. שהקרקבב... אלו, לקסטנייטות המרוקאיות, שהם מנגנים עליהם, זה יותר באמת השבטים כבר, הכי מפורסם זה הגנאווה, והם נשמעות ככה. שם זה מגיע, כל העניין הזה. אז זה בסופו של דבר הגרוב, כמו בכל מדינה וכמו בכל תרבות, הכל תמיד מגיע מהכלי הקשה. כמובן שאין שום סט-אופים בשום תרבות ובשום ז'אנר ובשום דבר. אז כל מה שאני עושה לזה למעשה זה להעביר את כל התפקידים השונים שקיימים לסט, מה שרוב האנשים עושים. אז אם אני אשמע לכם את זה רק כל פעם אחת כדי לקבל הבנה יותר טובה של הגרוב, זה נשמע ככה. השני, זה מתעסק יותר בשבט הנווארה, מקווה שאני אומר את השם נכון.
בנוי קצת אחרת לחלוטין ממה שאנחנו מכירים, מהשטעמל 3 הטיפוסי שהאוזן שלנו רגילה לשמוע. זה נשמע ככה, נפרק את זה קצת לתפקידים ואז יחבר את הכל ביחד. זה מתחיל מפאטרן של פעמונים. מצטרף אליו הבאס ב-2 על 3. והרבה פעמים תחליף למחיאות כפיים שתמיד קורות יחד עם הקרקבה בדרך כלל. אני הוספתי לו עוד את הוודבלוק, יש לי עם רגל שמאל פה וודבלוק, אי אפשר לראות אותו כרגע, בתבנית של 3 על 4, אם אני אשמע לכם רק את הרגליים, זה נשמע ככה. ביחד זה עובד ככה. ולכל זה מצטרפים הפלורים פה בתפקיד למעשה העיקרי של הקטע. הגרוב קורה בין בתכלס בין הפעמונים לבין הפלורים שמחליפים את הטופים המסורתיים שם, שזה כל מיני טופי מסגרת למיניהם, פריים דראמס וכאלו, ועוד כל מיני לפעמים דברים אחרים, זה תלוי על מי מסתכלים ועל איזה קבוצת אנשים אנחנו מדברים, איזה שבט בדיוק. אז מה שקורה ביחד זה זה.